עכשיו קיבלנו את הבשורה הצדיק עובד הצדיק עבד ואין איש שום הליבוי כמפני רו נסר הצדיק, הצדיק עובד ואין איש שום הלב מפני רו, נסר הצדיק. אנחנו יודעים שחכמי הקדושים אומרים שאם הולכים להספיד צדיק, בשביל מי ההספד? אז חכמי הקדושים מזווקחים, אחד אומר הספד זה יקרה דשיכרה, זה בשביל הנפטר, ואחד אומר שזה בשביל יקרה דחי, ההספד הוא בשביל החיים. האמס לא שייך אפילו להספיד את החכם, הצדיק, הגאון. תאמינו לי, לא טוב מאוד מאוד מאוד. כל יום מאוד, רק למד תורה, הראש שלו היה רק בתורה. לא היה לו רק דלת עמוד של הלוחם. חכמי הקדושים אומרים מיועים שחורה ועשה מקדוש, אין אלה הקדוש ברוך הוא אלה דלת עמוד של הלוחם. כשהיה לנו בעשה מקדוש, אם חטאנו, אם עשינו דברים נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא, עלינו לבית המקדש ושם הבאנו קורבן והתוודענו על הקורבן והקריבו את הקורבן. ונכנס בלבנו, אלוהים הם היו צריכים להקריב אותנו לקום. אבל הקדוש ברוך הוא עשה חסד ולקח את הקום במקומנו. אבל עכשיו שאין לנו בית המקדש, אומרים חכמי הקדושים, אין לנו, אין לקדוש ברוך הוא לדלת עמוד של הלוחם. אם יש תלמיד חכם שיושב בפינה שלו ולומד תורה, שם המשכן, שם המקדוש. לא רק בדור הזה הוא היה היחיד, אלא הדור האחרונים לקום כמוהו, שיהיה כל כולו תורה. הוא העמיד ישיבות בכל הארץ, את כל רשת החינוך הוא הקים, הוא הציל את עדות המזרח, לולא הוא היה נשכח מעדות המזרח כל התורה,
ולכן אם אנחנו מספידים, אנחנו מספידים את עצמנו, לא אותו. לא, כבר טוב מאוד. הוא הולך לשמיים, ואותנו, הוא עוזב, וזה אילם. כשאדם לומד תורה, תורה הולכת לפניו. כשאדם לומד תורה, התורה הולכת לפניו. עליו לא רחמונס, הוא הכין את עצמו טוב, טוב, וזהו, לא מרחמונס, זה עלינו. ולכן, אומרים חכמים הקדושים, שהספד זה יקרה דחיה, אנחנו צריכים להספיד את עצמנו, מה נעשה עכשיו? תאמינו לי שמאוד מאוד קשה לי לדבר. אני מאוד מאוד חלס, אני אהיה בעצמי זקוק מרחמי שמיים הרובם. אני אומר פה ממש במסירת נפש עצומה. אז קשה לי לדבר, אבל אני מוכרח לדבר. בחודשים האחרונים, הרב עובדיה, זכות שיוגננו, אמר לבני כמה חדשים, מפני הגזייס שגוזרים על התורה, הוא נחלה והוא נחלש. ועכשיו אנחנו רואים את התוצאות מזה. הוא לקח את זה כל כך אל הלב, וזה מה שהחליא אותו. כי הוא ראה שהולכים לסגור ישיבות, הולכים לסגור קולונים, זה נגע לליבו, והנה עכשיו אנחנו צריכים להספיד אותו. אנחנו לא מספידים אותו, לא כבר טוב מאוד, כי הוא עולה לשמיים, יוצאים כל המלוכים, שמראה על ידי התורה שלו, יוצאים לפניו, הרחמון הזה עלינו, שאנחנו נשארים, יתומים, יסוימים היינו ואינו, ואנחנו יתומים בלי אבא, בלי מני. מה נעשה עכשיו? אני מרגיש שהנה, הנה, אני הולך בזו העולם. תדעו לכם, אני לא יכול יותר. ואני מאוד מאוד. אבל אני לא מבין את הצער והגמסלמת שיש לי. מתפוצץ לי הלב. הצדיק נעשה, הצדיק עובד מבני הרוב. נבד הצדיק, אנחנו חייבים בזה. לפני כמה חודשים הוא אמר, הוא כבר לא יוכל לעמוד בזה שהולכים לסגור תלמיד התורה, שהולכים לסגור כוללים. זה נגע בלב שלו, ואנחנו רואים עכשיו את התוצאות מזה. אני מאוד מאוד מפחד שעוד מעט לא תראו אותי פה. אני מרגיש שאני לא יכול יקר. אני לא יכול יותר, לא יכול יותר. חכמים הקדושים אומרים על הפסוק, עוד ועוד עוד לבושו, ותסרק ליום האחרון, אמס התורה שוחקת, הווי ליום האחרון. הרב עומד, יזכוס לגננו, הוא שמח עכשיו, כי הוא עולה למעלה למעלה, ומלאכי השורש מקבלים את פניו, התורה שלמד, זה שמגין אותה. ולכן בואו נקבל על עצמנו גם כן קבלות.
וגם אנחנו נעשה לעצמנו חוק ולא יעבור כל יום דף גמרא. יש הרבה שאומרים הם לא מבינים כלום, אז תגיד את הגמרא, תגיד את הדף, תגיד את הדף, זה ישמור אותך, זה ילווה אותך. פרק משנה, זה ישמר לנו את הנשמה, זה יחבס לנו את השנה, הנשמה. קצת פסוק החומרי שלו, יחסה לנו יום, מבלי מיקרו, מישנה גמורה, זה מרחב. אני לא יכול יותר לדבר, תאמינו לי, אני מרגיש, זהו זה, איך אנחנו נוכל לחיות? בלי מרן שהוא העמיד את התורה, מי שרק לומד את הספרים שלו, רואים שזה היה ספר תורה חי, מלכת. ועכשיו הודיע לנו שזהו זה, ולכן עלינו לקבל עצמנו קבלת תורה, שמיום ועלה, בכל הפורס אנחנו נעשה. נחז רוח לקודש ברוך הוא, נשלים מה שאוהינו אם יחסר עכשיו, תראה עם תפילה בגמילוס חסודים. עצר מה שיש עכשיו בכל ארץ ישראל, רואים ושומעים גדולת עם ישראל, כלל נשמת ישראל נדם ברגע אחד, נדם. כולם מדברים רק ממרן, כשמרן נפטר, כולם מדברים מזה, רואים, אין דבר כזה. אשכנזים, ספרדים, דתיים, חילונים, אין דבר כזה. כל עם ישראל וכל בית ישראל יבכו אל הסיפו, אשר שרף השם. כל עם ישראל בוכים על הסיפה שהקדוש ברוך הוא שרף. אנחנו נשארנו בלי אבא, בלי מנהיג. עוד נרגיש את זה יומים ושונים. לכן אני מאוד מאוד מבקש אתכם, בואו נקבל על עצמנו עכשיו, במצב הזה, שכל העולם פסוחים לקבל את הצדיק הזה, שנפטר ברגעים האלו. עכשיו זה איז רוצן, כי עכשיו כל השמיים פתוחים. חכמים הקדושים אומרים, כשאדם נפטור, נפתחים השמיים ובאים כל המלאכים. אוי, כל המלאכים באים. כל המלאכים מקדמים מפונו. ולכן עלינו לקבל עכשיו על עצמנו קבלות חזקות. שיהיה בינינו אהבה, שאחד יאהוב את השני, שאחד יעזור את השני. והקדוש ברוך הוא שמנחם את עם ישראל, שמנחם את ציון, שינחם אותנו כבר, ונזכה ביחד לגאולה הקרובה, ואמר אמן ואמן.